ויאמר אלוהים אל משה, אהיה אשר אהיה. ויאמר, כה תאמר אל בני ישראל, אהיה שלחני עליכם. מובא בחכמים זיכרונם לברכה, מהו אהיה אשר אהיה? זה אחד משמותיו של הקדוש ברוך הוא. אהיה. מה זה אהיה אשר אהיה? כשם שאתה הווה עמי, כך אני הווה עמך. איך שאתה תהיה איתי, אומר הקדוש ברוך הוא, כך אני אהיה איתך. אם פותחין את ידיהן ועושים צדקה, אף אני אפתח את ידי, שנאמר, יפתח לך אדוני את אוצרו הטוב. אתה פותח מלמטה ונותן צדקה, פתוח, תפתח את ידך לאחיך, לענייך. אם אתה פותח את ידך לצדקה, אני אפתח את האוצר הטוב שיש לי בשמיים. ואם אינן פותחין את ידיהן, מה כתוב שם? הן יעצור במים ויבשו. הקדוש ברוך הוא יכול לעצור את המים, לא יגשמים, ויבשו. יכול שהנחלים לא יעבירו מים. אז זה תלוי. אם אתה פותח, אני פותח. איך שאתה הווה עמי, אני הווה עמך. אדם מראה אצבע, מרים לו אצבע. מראה יד, מרים לו יד. כמה שאתה פותח, כמה שאתה פועל, כמה שאתה עושה, בהתאם תקבל. וזה כלל גדול בהנהגת הקדוש ברוך הוא עמנו, שכל ההנהגה העליונה תלויה במעשים שלנו. כמו שאומרת המשנה, דע מה למעלה ממך. הפשט, תדע מה למעלה ממך. יש אלוקים, יש השגחה, יש דינים, יש הכל. אבל מדייקים חכמים ואומרים, דע מה שלמעלה יורד למטה, זה ממך. אתה גורם, אתה גורם מה יש למעלה. מה ירד עליך? אמר רבא, כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעיו. אדם מלא פשעים, יכול למחוק את כל הפשעים. על ידי זה, שהוא מעביר על מידותיו, אז יעבירו לו על כל פשעיו. זה לא מחיקה גמורה כמו שאמרתי, אבל זה העברה עד שלא מזכירים לו כלל מפשעיו. שנאמר, נושא עוון ועובר על פשע. למי נושא עוון? למי הקדוש ברוך הוא נושא את עוונו ולא מפיל עליו את העונש מה שמגיע לו? למי שעובר על פשע, מי שעושים לו פשע, והוא עובר עליו, מעביר עליו. המעביר על מידותיו, שאינו מדקדק למדוד מידה למצערין אותו, ציערו אותו, והוא לא מחזיר צער כנגד הצער שציערו אותו. הוא מעביר על המידה שהיה ראוי להחזיר להם במידה שהם עשו לו. המעביר על מידותיו שאינו מדקדק למדוד מידה למצערין אותו, הוא מניח מידותיו והולך לו. כאילו לא פגעו בו ולא עשו לו שום עוול. מניח את מידותיו, לא נותן להם להשתלט עליו ולפעול, והולך לו. כמו אין מעבירין על המצוות, אין מעבירין על האוכלין, מניחן והולך לו. מעבירים לאדם כזה על כל פשעיו.
זאת אומרת, צריך שאדם לא יעביר על המצוות, לא יניח אותם וילך. צריך שאדם לא יעביר על האוכלים, רואה אוכל מונח על הרצפה, לא ילך ויניח את זה, אלא יגביה את זה וכו'. אז אדם כזה, שהוא מניח על המידות ולא נותן להם לפעול, מעבירים לו על כל פשעיו. אין מידת הדין מדקדקת אחריהן, אלא מנחתן והולכת. גם מידת הדין לא תפגע באותו אדם, כמו שהוא ניח את המידות שלו, ולא פעל כפי שהמידה מחייבת להחזיר למי שעשה לו עוול, ככה גם מידת הדין, תניח לו ותלך, ולא תיתן לו מה שמגיע לו על פי דין. מידה כנגד מידה. וזהו פתח תקווה נכבד מאוד לקראת יום הדין. הנה, יש לנו עכשיו פתח גדול לתקווה בימים אלה לקראת יום הדין. כי מה נעשה עם רוב פשענו, אם ידקדקו עמנו בדין, אוי ואבוי. וגילו לנו חכמים זיכרונם וברכה, כי גם זה תלוי בהתנהגות שלנו. כי הם מתנהגים עמנו בדין כפי שאנחנו מתנהגים עם אחרים. אם אנחנו מעבירים על מידותינו עם בני אדם שציערו אותנו, לא ידקדקו גם עמנו בדין. זה מחייב זהירות עצומה במידות, בהכנה ליום הדין ובימי הדין עצמם. שאנחנו בימים אלה צריכים לדקדק מאוד במידותינו, להתרחק מכעס ומהקפדה בימים אלה, כדי שלא יחסרו עלינו גם בשמיים ויקפידו עלינו. אם אנחנו אומרים כי אתה סלחן לישראל ומחלן לשבטי ישורון, גם האדם האומר זאת צריך להיות סולח ומוחל. הרי עצם הדין מחייב חיזוק במידות הטובות. גם קבלת מלכות שמיים מחייבת מידות. כך אמרו בספר, ויהי בישורון מלך, שישראל שווין בעצה אחת מלמטה, שמו הגדול משתבח מלמעלה. כשאנחנו נעשים אגודה אחת, אז השם שמח ומשתבח בנו. שנאמר, ויהי בישורון מלך, עם ישראל נקראים ישורון, עם ישר, ישרים, בני ישרים, אבות הקדושים. ויהי בישורון מלך, מתי הקדוש ברוך הוא ימלוך? בהתאסף ראשי עם יחד שבטי ישראל. כששבטי ישראל נעשים אגודה אחד יחד, ולא נעשים אגודות אגודות, אז ויהי בישורון מלך, נזכה לראות מלכותו יתברך עלינו. אז גם לקבל עול מלכות שמיים צריך מידות, כי בלי מידות של ויתור, ולא לקנא ולא לשנוא, ולאהוב אחד את השני ואחדות, זה צריך בשביל קבלת עול מלכות שמיים. רבי שמעון בן יוחאי אומר, משל לאדם שהביא שתי ספינות, וקשרן בהוגנין, זה העוגן, ובנה עליהם פלטרין. כל זמן שהספינות קשורות, פלטרין קיימים. פרשו הספינות, אין פלטרין קיימים. כל זמן שהספינות הן צמודות אחת לשנייה, והן מעוגנות, אתה יכול לבנות על זה מה שאתה רוצה, על שתיהם, אבל אם הן נפרדות, הכל נהרס. ברגע שנפרדים, הכל נהרס. כך כשישראל עושים רצונו של מקום, ואגודתו על ארץ יסדה. הרי אין מלך בלא עם,
ואין עם בלא אחדות. ואי אפשר לגשת ליום מלכנו כשיש פירוד לבבות בינינו. זה מטיל עלינו חיוב נורא להתחזק באהבת הבריות לקראת יום הדין. ואני שמח שפה בקהילתנו, בית מדרשנו, יש אנשים שבאמת אוהבים אחד את השני ונמצאים כחבורה שהיא כמשפחה. זה דבר שקשה למצוא במקומות אחרים, לצערנו הרב. מובא בספרים בשם הארי זיכרונו לחיי העולם הבא, שיש לקבל על עצמו מצוות ואהבת לרעך כמוך לפני כל תפילת שחרית. כי אם אין לאדם אהבת הבריות, אין תפילתו עולה לרצון לפני הבורא. ומובא בספרים שישראל נוהגים באומרם, זה לפי הנוסחה האשכנזית, נקדש את שמך בעולם, שפונים אנה ואנה. והטעם לזה, כי המלאכים בשמי מרום מקדישים את הקדוש ברוך הוא, ויש שלום באחדות ביניהם, בין המלאכים למעלה. כשאנחנו רוצים לקדש שמו יתברך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, זה הנוסח האשכנזי בקדושה, צריך שגם בינינו תשרה האחדות והשלום. לכן אנו פונים לפני הקדושה לכל צד כדי לבדוק אם אנו אוהבים את כל הנמצאים יחד איתנו. אם כך בכל תפילה ובכל קדושה, אז בראש השנה על אחת כמה וכמה. אז אם הנוסח הזה והכוונה הזאת צריך להיות בכל ימות השנה, קל וחומר ועל אחת כמה וכמה בראש השנה שצריך להיות אהבת הבריות. הרי שהמידות הטובות אינן רק פתח תקווה לזכות בדין, אלא גם קבלת מלכות שמיים לא תיתכן בלעדיהן בלי המידות הטובות. הרי הכרח כפול להתאמץ בחודש אלול, להתנהג בכל מידה טובה, לרחק את השנאה והקנאה בתכלית הריחוק. ומן הראוי שנקבל על עצמנו לפני תפילת שחרית אהבת הבריות, ולהיות מעבירים על מידותינו בכל העניינים המעשיים הדרושים לנו בימי הרצון. ייתכן שאין חודש אלול הזמן להתלמדות בענייני העבודה כדרכנו בכל השנה. באלול הימים מכריחים ההתנהגות במידות טובות, הזהירות בזה צריכה להתפשט על כל היום ועל כל מצב, לא כמו בשאר ימות השנה. עכשיו זה הרבה יותר. נו, וכי זו מילה קטנה שאנו הולכים לקראת יום הדין הנורא? יום הדין הנורא, הנורא, כי אדם לא יודע מה יהיה איתו ומה יהיה בדינו. יום הדין הקדוש ברוך הוא בא לתוך הליבות של בני אדם, שזה מעין גילוי שכינה בלב, ואנו צריכים לקבל אותו. אולי זהו עצם הדין, כיצד אנו מקבלים אותו יתברך. איך כל אדם מקבל את הקדוש ברוך הוא בתוך הלב? וייתכן כי באופן שאנו מקבלים אותו יתברך בליבנו, מקופלת התנהגותנו של כל השנה שעברה. מי שהיה במשך כל השנה במצב של התקרבות לשם יתברך, אז הוא ודאי ידע לקבל את הגילוי של השכינה בליבו כיהוד בראש השנה. מי שהיה במשך השנה במצב של התרחקות, איך יוכל פתאום ביום הדין לקבל את בואו יתברך כראוי? הרי הוא לא הכשיר את עצמו לזה.
הוא גם לא היה מעוניין בהתקרבות, לכן הוא היה בהתרחקות. אז עכשיו הוא יקבל עול מלכותו יתברך כמו שצריך? כתב התז, התורי זהב באור החיים, קוף יות ח' סימן קטן א', אנחנו אומרים המלך המשפט, לא אומרים המלך השופט. המלך המשפט, היה ראוי לומר המלך השופט. תרץ הרב מנוח שאין לומר כן, דלשון זה משמע שהוא עצמו הוא המשפט, כמו שאנחנו אומרים שהשם הוא החוכמה, הוא המדע. אנחנו לא אומרים על הקדוש ברוך הוא שהוא חכם ומבין, כי אם נגיד שהוא חכם ומבין, אז זה ישתמע כאילו קונה חוכמה ובינה ממישהו אחר. כמו שאתה אומר חכם, זה קנה חוכמה. מאיפה קנה? אם אתה אומר שאדם מבין, אז זה פירושו של דבר מבין דבר מתוך דבר. אבל הקדוש ברוך הוא לא אחד שנצרך למישהו או למשהו. הוא החוכמה, הוא המדע, הוא הבינה, הוא המשפט. הוא אלוהי המשפט. הרי ניתן לומר כי עצם גילוי מלכותו יתברך בעולם, גילוי מלכותו זה המשפט. וכמה צריך להיות נזהר בשני הימים של ראש השנה וגם בכל עשרת ימי תשובה, להיזהר שיעברו בלי שום מכשול כלל. שני ימים אלה צריכים לעבור בשלמות ממש, לא לקשל חס ושלום במידה רעה או בדיבור בטל, ואין צריך לומר בדיבור אסור חס ושלום או במחשבה זרה. יש להיזהר לא לשבת בבטלה, לא לבטל זמן בימים אלה. בעד אחד הדברים מגיעים, נראה מעשה רב. הגאון אב בדין דבריסק, מרן הגריז סולובייצ'יק, זכר צדיק ברכה, היה רגיל לגמור בראש השנה כל ספר תהילים. כששאלו למה אינו עוסק בתורה בימים אלה בראש השנה, ענה, אם לומדים גמרא צריך מדי פעם לקום ולקחת גמרא מהארון, ויש חשש שברגעים של לקיחת ספר מתבטלים מלחשוב בתורה, ואין כדאי שיעבור יום הדין רגע אחד בלי תורה. אז לכן כשאומרים תהילים אומרים ברצף ואין הפסק. עד כדי כך צריך לשמור את הימים האלה שלא יאבד רגע. אמרו חכמים זיכרונם לברכה, כל שנה שרשע בתחילתה מתעשרת בסופה. רש"י מסביר, שנה שהיא רשע בתחילתה, פירושו שישראל עושים את עצמן רשין, כמו רש ועני. רשין בראש השנה לדבר תחנונים ותפילה, כמו עני שהוא מתחנן על נפשו. כך האדם צריך שבתחילת השנה יהיה רש מדבר תחנונים ותפילה לפני השם. כמו שכתוב בפסוק, תחנונים ידבר רש. יש להבין בזה שהאדם בהתנהגותו בראש השנה זורע את כל מה שיצמח לו במשך השנה. בראש השנה אתה זורע את הצמחים, מה יהיה איתך במשך השנה. ומכל מה שהוא עושה, כל מה שהוא מדבר, כל מה שהוא חושב בימי הדין, יצמח לו משהו במשך השנה. צריך לשלוט על המעשה, על הדיבור והמחשבה. והרי על המאכלים של ראש השנה נאמר סימנה מילתא. גם כשאנחנו לוקחים את הדברים לסימן,
שהתפוע בדבש תהיה לנו שנה מתוקה. סימנים אנחנו עושים. סימן זה דבר, זה עניין. זה עניין שפועל פעולה. גם כשעושים לי סימן. ונפסק בשולחן ערוך סימן תף קוף פי גימן, שאוכלים דברים מתוקים דווקא בראש השנה. וכך המנהג שלא לאכול דברים חמוצים. גם את הלחם טובלים בדבש ולא במלח. והנה אם באוכל סימנה מילתה, בדיבור ובמעשה על אחת כמה וכמה. וצריכה גם כל ההנהגה שלנו בראש השנה להיות מתוקה. אם בראש השנה אנחנו זורעים את כל מה שיצמח לנו במשך השנה, אז יש לזרוע רק פירות טובים, מעשים טובים, דיבורים טובים, מחשבות טובות. וזה יצמיח לנו במשך השנה כעין הזריעה. גרסינן בגמרא, בראש השנה תוז. למה תוקעין ומריעין כשהן יושבין? ותוקעין ומריעין כשהן עומדין. כדי לערבב השטן. ובתוספות, כדאית בירושלמי, והיה ביום ההוא יתקע בשופר גדול. קד שמע שיפורה, זימנה חדה, בהיל ולא בהיל. כשהשטן שומע פעם ראשונה את השופר, הוא נבהל ולא נבהל. וקד שמע תניין, אמר ודאי זהו שיפורה דיתקע בשופר גדול. כשהוא שומע פעם שנייה, הוא אומר עכשיו זה ודאי כבר השופר הגדול שעתיד להתקע באחרית הימים. ומת הזימנה למטבלע ומתערבב ולט לפניה למעמד כתרוגה. ואז הוא אומר הגיע הזמן שהוא יחלה מן העולם, ואז הוא מתערבב, מתבלבל, ואין לו פנים לעשות כתרוג מרוב שהוא מבועל על עצמו. שופר הוא סימן התגלות. זהו היה העניין של מעמד הר סיני, כיוון שהייתה התגלות השכינה במעמד הר סיני, לכן היה שופר גדול. זה העניין של תקע בשופר גדול לחירותנו בימות המשיח, שאז יהיה הגילוי הגדול, התגדל והתקדש מרבה. וזה גם תקיעת שופר בראש השנה, שיש בה מעין התגלות. בראש השנה אינו זמן לתקיעת שופר גדול כמו לעתיד, אבל זו בחינה מזה. ויש בחינה של התגלות בתקיעה. בירושלמי מגדיר את הבחינה הזאת שלעתיד לבוא יתבטל הרע לגמרי ובלע המוות לנצח. ובראש השנה אין הרע מתבטל לגמרי, אבל מלכותו יתברך נהיית יותר מוחשית, ועל ידי זה השטן מתערבב. וכידוע, החזית במלחמת השטן מתפוררת, כי אם הוא מבולבל, והוא לא יכול ללחום את מלחמתו, הרי כל מה שהוא אסף עלינו תעוונות וכתרג, עכשיו זה היום שהוא צריך להביא את כל הדוחות כדי לחייב אותנו. מה אנחנו עושים? מבלבלים אותו עם השופר, מזכירים לו שיגיע היום, והוא מפחד אולי זה היום שהגיע, ואז ממילא הוא לא מגיש את הדוחות. החזית שלו מתפוררת, זה כמו שמפציצים פתאום מחנה, וכולם מתפזרים לכל עבר, אז הם לא יכולים להיות בהתקפה. הם גם אפילו לא במתגננה, הם פשוט בורחים על נפשם. ובכל מלחמה הם מצליחים להכניס אי סדר בחזית של האויב, זו התחלת מפלתו. כך בכל ימות השנה. כך בכל ימות השנה. חזית היצר הרע היא חזקה מאוד,
אבל בזמן תקיעת שופר היא מתרופפת. וזה הזמן שמסוגל שאנו נוכל לכבוש שטחים בחיינו שבהם היצר שולט עד כה. בימות השנה קשה לאדם לקבל החלטות, התחייבויות, קבלות, שהוא רוצה להתנתק מהיצר, כי הוא שולט עליו, הוא רוכב עליו, הוא מדריך אותו, הוא מחליט בשבילו. אבל ברגע שתוקעים בשופר בראש השנה, והחזית שלו מתפוררת, והוא מניח אותנו, ואז באמת אנחנו מרגישים קבלת עול מלכות שמיים, ושרוצים לדבק באלוקי אמת, אותה שעה זה הזמן, לגנוב מאצלו את מה שהוא לקח לנו, את השלל, ולהתחייב ולקבל קבלות, ולכבוש שטחים, שהוא כבש לנו, ולשלול שלל ממנו, ואז להשתחרר ממנו מה שאפשר ברגעים האלה. אז צריך קודם כל להכשיר את הקרקע במידות טובות, באחדות, באהבה, שלא יהיה כתרוג, שידונו אותנו לפי המידות שלנו הטובות, מידה כנגד מידה, ולנצל את חולשתו של היצר הרע ביום הגדול הזה, ולקבל עול מלכות שמיים ולהחזיר לשליטתנו את מה שהוא לקח מאיתנו במשך השנה. עם קבלה אמיתית וחזקה נזכה לצאת זכאים בדין, אמן כן ירצו. רבי חנניו בן עגשיו אומר, רוצה הקדוש ברוך